שאלה של קיד טכנולוגי, כמה קופסאות של טלפונים יש לך והאם אתה שומר אותם? מה? כן. יש לי את הבעיה הזאת. שיט. וואט אפ, מה קורה? שלום לכם, ברוכים הבאים לעוד סרטון של שאלות ותשובות. החודש הוא אוגוסט, סוף אוגוסט. 2020, לא היה סרטון שאלות ותשובות כבר זמן, מה? זה פשוט בגלל שלא היה, ועכשיו יש, אז איזה כיף. אז כרגיל בעמוד הקהילה שמתי פוסט ששואל אם אתם רוצים שאלות ותשובות, ורשמתם מלנת אלפים שאלות, כמובן שאני לא יכול לענות על כולן, אבל אני אנסה לענות על כמה שיותר. אני חושב שהיה אולי הכי הרבה שאלות מסביב לכל מה שקשור ל-5G. נושא שדיברנו עליו כבר הרבה פעמים פה בערוץ. אז דבר ראשון, אני ממליץ לכם לראות את הסרטון פה, שעשיתי על 5G, שהוא בו מסביר איך טכנולוגיית ה-5G עובדת ומה זה בעצם. ואני לא אכנס עם זה יותר מדי לעומק, אבל בגדול, 5G זה הדור החמישי, 5th generation, של רשת הסלולר, והיא בעצם משתמשת בתדרים חדשים שלא השתמשו בהם עד היום. ובשלב הראשון אנחנו נשתמש בתדרים הנמוכים, שנקראים sub-6, שזה בעצם התדרים היותר, הם יותר גבוהים מאשר מה שהשתמשנו בהם עד היום ב-LTE ובדור הרביעי, והם יתנו לנו מהירות קצת יותר מהירה, אבל ככל שהזמן יעבור ותהיה פריסה יותר גדולה, אז נוכל להשתמש גם בתדרים האחרים של עד 300 ג'יגה הרץ, שהם בעצם נקראים גלי מילימטר, מילימטר וייב, ואז נוכל להגיע למהירויות הבאמת מטורפות של ה-5G. עכשיו, מה שקורה בארץ כרגע זה שחברת פלאפון וחברת פרטנר דיברו על זה שהם הולכים לעשות, להשיק 5G בארץ. חברת פלאפון ממש כבר הוציאה חבילות של 5G שאפשר לקנות, למרות שעדיין אין בדיוק פריסה מלאה, ובפרטנר הוציאו מין הודעה כזאת שאומרת ש... אני חושב שאפשר לקרוא לזה טיזר כזה, שה-5G הולך להגיע. ייקח זמן, תחשבו על זה כמו הסיב האופטי, יש הרבה מאוד מקומות שהסיב האופטי לא קרוב אליהם, ויש הרבה מקומות שהסיב האופטי כבר נמצא בהם. אז הפריסה היא תהיה בשלבים, בהתחלה ישימו במקומות מסוימים, אני יכול להניח כמו ערים גדולות, תל אביב, מקומות שיותר קל לפרוס, ואז ככל שהזמן יעבור, תהיה פריסה יותר ויותר רחבה, אז ייקח המון המון זמן. בוא נדבר רגע על המכשירים, הטלפונים שמגיעים עם 5G. אז היום בעיקר שיומי ווואן פלאס, הטלפונים הסינים, הם המכשירים שתומכים ב-5G שמגיעים לארץ, ובקרוב לא תהיה ברירה, וגם חברות אחרות כמו סמסונג ו-LG, ואיזה עוד חברות יש? אפל. אז בגדול ה-5G מתחיל להגיע לארץ, זה ייקח קצת זמן, כל החברות הודיעו על החוזים שהם קנו את התדרים, ועכשיו מתחיל התרגיל השיווקי. אתם רואים את הפרסומות, אתם רואים את הסרטונים, רוצים למכור לכם את זה. לפני שאתם קונים חבילה של 5G, תנסו לברר האם בכלל איפה שאתם גרים, יש פריסה של 5G, האם יש לכם קליטה באזור שלכם, אם זה באזור העבודה או אם באזור הבית. לא צריך למהר, ייקח קצת זמן עד שזה יקרה, אבל זה ממש עוד רגע פה. אז זה נחמד, וואלה, אני בעניין. עכשיו אני יודע שיש הרבה אנשים שחושבים ש-5G זה מסוכן ויש מלא קונספירציות. כל מי שמאמין בזה, אני אוהב אתכם בכל זאת, בסדר. זה זכותכם להאמין במה שאתם רואים לנכון. אני אישית לא מאלה. אוקיי, שאלה של Hello there. אם אפל הייתה מקשיבה למה שהלקוחות שלה רוצים, מה נראה לך שהיה קורה לחברה? האמת שאפל היא ידועה, וזה נכון שהיא הולכת בקו שלה, והיא מאוד מאוד עקשנית. אם זה עם כל מיני פיצ'רים שהם מוסיפים, או עם כל מיני דברים עיצוביים, או לא חסר דברים שבהם אפל עושה את הדרך שלה. אבל, יאמר לזכותם, שבשנה האחרונה ראינו מאפל המון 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 הקשבה למה שהמשתמשים רוצים, ותיקון של כל מיני דברים ש... משפרים את החוויה, אם זה iPadOS, שאייפד היה לא מספיק טוב, או מערכת ההפעלת ה-iOS לא הייתה מספיק טובה בשביל לטפל אייפד כמו שצריך, ופתאום קיבלנו את ה-iPadOS שנתנה לנו את האופציות לעשות את כל הדברים שרצינו, כמעט, בוא נגיד, כמעט את כל הדברים שרצינו לעשות עם אייפד, אם זה להעביר קבצים, אם זה לעבוד על יותר אפליקציות במקביל, אם זה עכבר, כל מיני דברים כאלה שבאמת עוזרים לשימוש. והיו עוד דברים כאלה, ה-AirPods Pro מבחינתי לגמרי לתת תשובה למה שאנשים רצו,
אנשים רצו אוזניות שיושבות יותר טוב באוזן, שעושות ביטול רעשים, שעולות יותר, סתם, את זה אף אחד לא רצה. הם אף פעם לא יעשו 100% ממה שהלקוחות שלהם רוצים, בסופו של דבר, אפל עברו את השווי של $2 טריליון, הם הציגו כמות מטורפת של עלייה במחירות ברבעון האחרון, תאהבו אותם, לא תאהבו אותם, הם עושים משהו נכון, הם יודעים מה שהם עושים, ואי אפשר להתווכח עם זה, המספרים מדברים בפני עצמם. אייס שוט אומר, זה ממש יעזור אם בכל סרטון שאתה מסקר מוצר, תוסיף בסוף כמה כוכבים מתוך 10, או משהו כזה שאתה נותן לו ציון. אני רוצה להגיד שאני אישית לא מתחבר לקטע הזה של לתת נקודות למוצר, כי לא יודע, אי אפשר להגדיר באמת טיב של מוצר, סיפור של מה שהמוצר מספר לנו, לעומת מה שהמשווק שלו מספר לנו, לעומת מכשירים אחרים בשוק, בניקוד. כי מבחינתי כל הטלפונים יכולים להיות 0 וכל הטלפונים יכולים להיות 10, ואני לא מאמין בשיטת ניקוד הזאת, היא משהו שהוא מאוד מאוד טכני, וגם לא פרי לגבי המוצר בסופו של דבר. שאלה הבאה של אורי עמיד, והוא שואל, יש מצב שאתה עושה סרטון על הטלפונים הכי טובים מתחת ל-1000 שח. הטלפון הכי טוב ומתחת ל-1000 שח לא יכולים מבחינתי ממש לשבת באותו משפט. כי הטלפונים שעולים פחות מ-1000 שח הם לא מספיק טובים. הם טלפונים שהפשרות בהם יהיו גדולות מדי, וסביר להניח שהם יאכזבו. אז נכון. יש אנשים שזה מה שהם מוכנים להוציא, או יכולים להוציא, או רוצים להוציא על טלפון, וזה לגיטימי, אבל אישית אני תמיד חושב שלפחות שווה לשלם 1,500 עד 2,000 שח, גם אם זה מכשיר ביניים, בשביל לא לקנות אחרי חצי שנה או אחרי שנה עוד פעם טלפון ב-1,000 שח, עדיף לך כבר לקנות טלפון ב-2,000, 2,500 ולהחליף כל שנתיים במקום כל שלוש אם אתה קונה ב-4,000. שמואל יוד שואל, באיזה טלפון אתה משתמש ביום יום? אלה שני הטלפונים שאני משתמש בהם כרגע. יש לנו פה את הנוט 20 אולטרה שאני כרגע עובד על הסקירה שלו, ויש את האייפון 11 פרו מקס. בגדול, האקוסיסטם שאני חי בו, עובד בו, השגרה שלי, היא האקוסיסטם של אפל. למה? זה בגלל הלפטופ, זה בגלל האייפד, זה בגלל האפל וואץ', זה בגלל האיירפודס. וכשאני מסתכל על שיטת העבודה שלי, על דרך העבודה שלי, על הפרודקטיביות שאני רוצה לעשות להוציא את המיטב מהזמן שבו אני עובד, אז האקוסיסטם של אפל עובד לי נורא טוב. תמיד יהיה לי איזשהו טלפון של אנדרואיד, שאו שאני סוקר אותו, או שהוא הטלפון האנדרואיד המועדף עליי, ותמיד יהיה לי איזשהו סוג של אייפון. כרגע זה אייפון 11 פרו מקס, בקרוב זה יהיה אחד מהאייפון 12 שייצאו. אביתר עציון שואל, מה הדבר הכי כיף שהיה לך לזכור בערוץ, חוץ מהסקייטבורד שהוא היה מאוד מגניב? אז כן, הסקייטבורד החשמלי ללא ספק אחד הגאדג'טים שיותר נהניתי לזכור. אני חושב שהגלקסי פולד זה היה טלפון שעשה לי התרגשות שלא הייתה לי הרבה זמן מטלפונים. אתם יודעים, אני כל הזמן עוברים אצלי מלא טלפונים בידיים. להתרגש זה משהו שעם הזמן יורד, ופתאום שפתחתי את הגלקסי פולד זה היה סופר סופר מגניב. היה עוד מוצר שכבר לא אצלי, שזה היה הטלוויזיה של LG, ה-77 אינץ' OLED. תשמעו, הדבר הזה היה פה והתאהבתי בו לגמרי, וזה מוצר פשוט מטורף, והוא עולה כמעט, לא יודע, עכשיו איזה אזור ה-16,000 שח. שאלה הבאה של אורי חדד, והוא שואל, אמרת בסרטון כלשהו שאולי תעבור מאפל לסמסונג עם הגלקסי Z Fold 2, התכוונת לזה? האם התכוונת לזה? האמת נראה לי שכן, כאילו אם אני אצליח לקנות את הגלקסי Z Fold, אם יהיה לי את התעוזה להוציא 2,000 יורו על טלפון, אז אולי אני אעשה את זה. אני חושב שזה, החוויה של הפולד הייתה מאוד מאוד חזקה אצלי, ומאוד נהניתי ממנו, והפולד 2 נראה לי מאוד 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 מגניב, ואני חושב אני חושב שכן. הייתה עוד שאלה על הגלקסי פולד של מנו, והוא שואל, אתה חושב שיש שינוי משמעותי בין הפולד הראשון לחדש שעומד לצאת בקרוב? כי אני ממש אשמח שתענה, כי אני חושב לקנות. אז אני חושב שכן, הולך להיות שינוי משמעותי ביותר, כי הגלקסי פולד שהוא יצא היה ממש ממש ניסיוני, היו שם הרבה מאוד דברים שעד שלא הגיעו לידיים של המשתמשים, לא ידעו האם הם טובים, הם לא טובים, ומה הפידבקים עליהם.
וגם דיברנו קודם על חברה שמקשיבה למה שאומרים על המוצרים שלהם. נדמה שסמסונג לקחו את כל הדברים שהסוקרים וכל המשתמשים אמרו על הגלקסי פולד ושיפרו את זה בגלקסי פולד 2. אם זה הנוטש הפנימי המאוד מוזר הזה שעכשיו הוא לא קיים ויש רק חור קטן למצלמה, אם זה המסך החיצוני שהוא מאוד מאוד גדול, כי המסך החיצוני בפולד הראשון הוא היה קטן מדי ו... אתה מגלה שאתה משתמש במסך חיצוני הרבה יותר, כי אתה לא תמיד פותח את הטלפון, אתה רוב הזמן וואטסאפים, שיחות טלפון, דברים קטנים כאלה שמשתמשים בהם הרבה, אתה עושה במסך החיצוני, ורק כשאתה פתאום יש לך רגע יותר רציני לשבת לראות סרטון, לקרוא כתבה, להעביר קצת יותר זמן מול המסך, אתה פותח ומשתמש במסך המרכזי. אז נראה לי שלגמרי כן, ואנחנו נגלה את זה בראשון בספטמבר, שסמסונג ישיקו את החלק ב' של ההשקה שלהם. אוקיי, יש כמה שאלות כאלה שהן שאלות קצרות שאני יכול לענות עליהן במהרה, אז אפשר לרוץ על זה. אתה ממליץ לקנות את המאביק מיני? כן. שאלה, האם הפוקופון F2 של שיומי יהיה רלוונטי? אני פשוט מתלבט אם לקנות אותו. כן, הוא עדיין רלוונטי. איזה יעד רישומים אתה מתכנן לשנה הבאה? האמת שאני עדיין מתכנן להגיע ל-100,000 רישומים, זה היעד שלי לתחילת שנה הבאה, כאילו לינואר או לדצמבר 2020. תירשמו לערוץ, אולי נגיע לשם. שאלה של נווה, הוא שואל, מה עם מערכת ההפעלה הכי נוחה מבחינתך? iOS, OxygenOS, MIUI וכו'. בגדול, iOS מאוד מאוד נוחה לי, ואם אנחנו מדברים על עולם האנדרואיד, אז אני אוהב את האנדרואיד הנקי של גוגל, ואני אוהב את מערכת ההפעלה של OnePlus, שהיא ה-OxygenOS, אבל היא אמורה להשתנות עוד מעט, אז אני לא יודע. איזה אייפון הכי מומלץ לקנות עכשיו? עכשיו, זה לא זמן טוב לקנות אייפון. אבל בגדול, עוד רגע יוצא אייפון 12, סדרה שלמה של אייפונים חדשים. זה אומר שבחודשים הקרובים יקרו כמה דברים. אחד, הרבה אנשים ימכרו את האייפון 11 שלהם, או את האייפון 10S שלהם, בשביל לקנות את האייפון 12, מי שרוצה לקנות אייפון חדש, אז יש לו אופציות חדשות, גדלים חדשים, צורות חדשות, מחירים חדשים. ועוד דבר שעלול לקרות זה שהמחירים של האייפון 11 פרו והאייפון 11 ירדו, ואז הם יהיו יותר רלוונטיים. אז עכשיו זה לא מסגרת זמן טובה לקנות טלפון, הייתי מחכה לתחילת שנה הבאה. אייפון. אופה, שאלה של נועם פיירוז, איזה כבוד. איזה מקלדת הכי מומלצת למקבוק? האם ללכת עם המובן מאליו ולקנות מקלדת של אפל, או שיש מקלדות תואמות אחרות שלדעתך יותר שווה? אז האמת, מצחיק שאתה שואל על מקלדות נועם, אוהב את הערוץ שלך מאוד. בדיוק לפני כמה ימים קניתי את המקלדת הזו, שזאת המקלדת של אפל הרגילה, היא פשוט מקלדת אלחוטית. לפני זה היה לי את אותה מקלדת פשוט חוטית ולא ללא החוט, וזה מאוד הפריע לי, כי הרבה פעמים אני רוצה לעבוד עם המחשב, אבל לא להיות ממש ממש קרוב, וזה מאוד מאוד הגביל אותי. אז אני הלכתי על המקלדת האלחוטית של אפל. יש בעיה מאוד קשה עם מקלדות תואמות למק בארץ, כי אין הרבה מק יוזרס שקונים מקלדות חיצוניות, אז מה שקורה זה שהמקלדת של אפל בבסיס שלה היא שונה ממקלדת רגילה, כי באפל, מי שלא יודע, יש לנו במקום כפתור של קונטרול, יש לנו כפתור של קומנד. מה שאומר שאם את המקלדות הבאמת מגניבות שאתה רוצה למק, חיצוניות, מכניות, אלחוטיות, עם RGB, אתה צריך לקנות בחול, ואז שאתה קונה את זה בחול, אין לך עברית. אז אתה צריך לצרוב עברית איפשהו, שזה כאב ראש, שאין דברים כאלה. אז אני אישית הייתי מאוד שמח למקלדת מכנית, יותר גדולה כזאת עם כל הטיקטוקים וזה, אבל מה שיותר חשוב לי בסופו של דבר זה שיהיה לי עברית, מן הסתם, ושיהיה לי את הכפתור קומנד של אפל, ו... בסופו של דבר יכול להיות שיש מקלדות יותר זולות ויותר טובות מהמקלדת הזאת שעלתה לי 550 שקלים, שזה לא זול בשום צורה. אם אני קצר את כל התשובה, ללכת עם המובן מאליו ולקנות מקלדת של אפל. אוקיי, זה הכל להיום. אלה היו כל השאלות ששאלתם וכל התשובות שאני עניתי לכם. מקווה שנהנתם ותודה רבה שצפיתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!